תרגול ההר לחיזוק תחושת הביטחון. מתאים לילדים והורים ביחד. אני רוצה להזמין אתכם לדמיין רגע משהו. אתם יכולים לעצום את העיניים או לא, ולדמיין שאתם ממש כמו הר. הר חזק, מאוד מאוד חזק ויציב. בחוץ יש הרבה מאוד בלגן. יש רוח. עכשיו אולי גם יש רעשים חזקים. כל מיני דברים לא נעימים. אבל אתם הר. הר חזק, מאוד מאוד חזק. תדמיינו רגע. איך אתם נראים כמו הר? אפשר לעמוד ככה, בצורה יציבה. שתי הרגליים על הרצפה. אפשר לשים קצת את הידיים בצדדים ליד הגוף. ורגע להרגיש כמה אנחנו חזקים. להרגיש את הכפות רגליים שלנו ברצפה כמו שורשים של עץ. השורשים שלנו כל כך חזקים, וההר שלנו כל כך יציב, ששום דבר לא יכול להרוס אותו. לא משנה אם יש רוח מאוד חזקה, או שהרוח היא כלילה ונעימה. לא משנה אם יש שמש נעימה, או שיש גשם חזק. ההר, אנחנו עדיין חזק, יציב, לא זז. יכול להיות שציפור תגיע, יכול להיות ששועל יטייל על ההר, וההר יציב. לא מעניין אותו כל כך מי הולך עליו. לא משנה לו כל כך מה מזג האוויר בחוץ. הוא תמיד חזק, תמיד יציב. בואו נדמיין את עצמנו, כאילו אנחנו ההר הזה. פתאום מגיעה עוד פעם רוח חזקה. נושבת חזק, חזק, חזק. אבל ההר שלנו הוא לא זז. רוח לא יכולה להזיז אותו. הוא נשאר תמיד חזק. עוד קצת נדמיין את עצמנו כמו הר. אולי עכשיו יגיע נחש להר. ההר לא מפחד מנחשים. נחשים לא יכולים לעשות לו שום דבר. ועכשיו אולי יגיע הארנב. נעים לו על ההר. הוא מוצא לו אבן קטנה ונח לידה. פתאום פורחים פרחים על ההר. פרחים בכל מיני צבעים. ההר נשאר יציב. עכשיו אנחנו יכולים לחזור לשבת. ומי שרוצה יכול לקחת לעצמו איזשהו דף, צבעים, ולצייר את ההר שהוא דמיין. אפשר לצייר גם מה מגיע אל ההר,
אבל חשוב מאוד שההר הזה יהיה ממש חזק. בדיוק כמו שאנחנו. אנחנו יכולים לעבור כל דבר, גם אם הוא מפחיד. יש לנו את החוזק הפנימי שלנו, ויש לנו את המשפחה שלנו ששומרת עלינו תמיד. אני מאחלת לכם ימים רגועים ושמחים, שתהנו ביחד, תעשו דברים טובים שישמחו אתכם, ותשלחו לי תמונות.